אתה, הסכסוך לא יתחיל ב-1947, ברור. תלך אחורה, מבחינתנו, כל הזמן, כל הזמן, יהודים חיו במרחב הזה, כמיעוט דתי, וזה בסדר, אוקיי? עכשיו, אם תלך 200 שנה אחורה, אוקיי? 200 שנה אחורה, מה זה 200? 120, 130 שנה, היו 20-30 אלף יהודים כאן באזור הזה. בעיות התחילו מבחינתנו עם הקמת התנועה הציונית, אוקיי? 1910, כל מה שהיה 20-25 אלף, 24 אלף יהודים, בזמנו של ההצהרה הארורה הזאת של בלפור, אוקיי? הצהרה הארורה שבית לאומי ליהודים, כאשר היהודים לא היוו יותר מ-10% מתושבים או פחות מ-10%, כן? הדבר אחד, הפלסטינים לא רצו לוותר על המולדת שלהם, נכון. ואני חושב שהפלסטינים עשו המון טעויות. 1947 זה הדבר הכי מכונן. יש לי את המספרים כאן, אני יכול להראות לך, אני יכול לתת לך את המצגת שלי. תסתכל על המספרים. 6% מהשטח נקנה על ידי התנועה הציונית, 6-7%. הרוב המכריע של התושבים היו פלסטינים. בום, ביום אחד... הפלסטינים בעקבות הנכבה הם לא, הם מיעוט. עכשיו, הפלסטינים לא הסכימו להסכם החלוקה. אבל מי שאומר לך שבן גוריון, בן גוריון אמר, כן להסכם החלוקה, אבל. כן, למה הוא אבל? תקראו חברים, תבדקו. הסכם החלוקה היה צריך לתת שתי מדינות, מדינה יהודית ומדינה ערבית. המדינה היהודית עם 48% ערבים, המדינה היהודית. שים לב, לא המדינה הערבית, המדינה היהודית. האמת, ב-1948, באמת התנועה הציונית הייתה מסכימה למדינה יהודית עם 48% ערבים פלסטינים? בטח שלא. ידעה שהולכת להיות. סליחה. כן, אוקיי, בטח שלא. אבל זה מה שקרה. כן, עובדתית, הפלסטינים סירבו. מבחינתם מישהו רוצה דייר חדש, רוצה 3 חדרים, ויאללה, וזה, כך ראו את זה. אתה יודע מה? דווקא הקומוניסטים בזמנו אמרו לא, כן להסכם החלוקה, ואף אחד לא שמע עליהם. אם אתה רוצה ללכת לאמיתות היסטוריות, נכון, אז היו... הסכם החלוקה, אינטיפאדות, התנתקות, איפה זה פוגש את ה... כל עוד, הפלסטינים, לא עם חופשי, זה הולך להיות. זה הולך להתמשך. אוי ואבוי אם הפלסטינים ירימו ידיים וגינו חלאס. איפה ההתנגדות היום? למה היום אנחנו לא מצליחים להגיע לאיזשהו... כי הפלסטינים הציעו את היוזמה הערבית. הציעו את הסכם אוסלו, הציעו והציעו, יש מישהו כמו יבליט רוצה לאכול את כולה, זה הכל. ואני משאיר בשבילך מי הוא היבליט כאן, כי הוא יותר חזק, יותר מאורגן. חבל, אני באמת שמחפש לשמוע למה, מה חושבים? הפלסטינים חושבים, מסכימים היום, היום המשפחה שלי... אפשר להאשים פה ואפשר להאשים שם. המשפחה שלי, סליחה. המשפחה שלי היום מחפשת אוכל ומים, לא מחפשת פתרונות אפילו. תנו לי לנשום אוויר. אין חשמל, אין מים, אין זה. זה מה שמחפשת, ואם כן, היא רוצה חופש. כל מה שהם רוצים, חופש. אבל, אם אתה רוצה שמה, אני אגיד לך מה הם רוצים. בטח רוצים שנדבר על ירושלים, ונהיה שותפים לירושלים, על השיבה הפלסטינית. יש להם זכויות, חברים, 2000 שנה לא שכחתם איתה, יש לכם זיקה לארץ הזאת. אתה רוצה שהדודה שלי, הדודה שלי שחיה בג'באלי היום, תשכח שיש לה בעלות בקיבוץ זיקים וקרמיה? בטח שלא. זה לא אומר שצריכה לעשות שיבה לאותו מקום, בטח שלא. אני לא חושב שאפשר לתקן. אני אומר את זה, תגיד מה שאת רוצה, אני אומר את דעתי עכשיו. כי היא אומרת לא, כי היא מוסרית, לא רוצה... לעשות עוול למי שעשה לה עוול. אז לא יודעת. זה השיא שלה. היא יכולה לגור ליד. זה מספר אחד. היא יכולה לגור ליד. אבל כן, לא מוותרת על הזכויות שלה בארץ הזאת. אוקיי, את יכולה לחשוב איך שאת רוצה. אוקיי. את יכולה לחשוב מה שאת רוצה. הדודה שלי לא חושבת שהיא צריכה לחזור. לעקור את היהודים ולגור במקומו, היא רוצה לגור לידו, אוקיי? יש בליטים אחרים שכן חושבים שרוצים לידו. נעם. יש בליטים, פילה ג'אין תאמין בדיון ירג'או, חק אל-עוד הידה חק מוקדס. בזאת. בנסמי ללבש. אוקיי. יעני עמתק או חלק. השאלה מה זה, סליחה, השאלה מה זה. לא. אני לא אומרת את זה, אבל אני אומרת שזה לא מייצג את זכות כל הבליטים. אני מסכים איתך שיש סוגיה, שסוגיית הפליטים צריך לדבר עליה. יש זכות שיבה שצריך לדבר עליה, והפלסטינים לא ישכחו מזה. אני יכול לריב איתך על הפתרון, איך זה הולך להיות, כן? אבל הפלסטינים
לעולם לא יסכימו לעשות עוול בדרך שנעשה להם עוול. לא יגרשו ולא יעקרו. ואני חושב שיש מספיק מקום לכולם בארץ הזאת. אז זה הנרטיב. הם מוכנים לשלום, הפלסטינים, מוכנים לשתי מדינות, ערפאת בעצמו הסכים לשתי מדינות, והכל נתקע. שתי מדינות זה חלוקת הארץ לשתי מדינות, כאשר אני מבחינתי חייב לראות קשר בין שתי המדינות, כחברים, בואו נגיד את האמת, למה אתם היהודים הגעתם לאזור הזה? מסיבות דתיות. אני חושב שאתם מקשורים לגבעות של שכם, וחברון יותר מאשר, תשאירו לנו את הים של יפו. אני בעד הים של יפו, כן? עכשיו, אז לכן... מה? אוקיי. אז חשוב שהקשר בין שתי המדינות, כן, הפלסטינים, בעד שתי מדינות, בעד שידבר על העניינים העקרוניים, ויש המון בעיות נסתק, במיוחד עניין ירושלים. הפלסטינים לא יוותרו על ירושלים ולא רק על זכות הפליטים. זה עניין אחד, אני רק בשאלה אחד. סליחה, אני לא רוצה לענות עכשיו. הנרטיבים מתנגשים, וזה כל הסיפור. כשנכנסתי, אמרתי, יש לי קושי לדבר על נרטיבים. אני איש של חזון, אני מסתכל קדימה, ואני חושב שהסוגיה הזאת, העובדה שאנחנו מדברים על נרטיבים כל הזמן, זה לא אומר שאין והתנגשות הנרטיבים. אפשר להבין את הנרטיב השני ולא לקבל אותו. אני לא מקבל את הנרטיב הציוני איך שמוצג על ידי נתניהו. אבל האם זה אומר שאני לא מכיר בזכות היהודים לחיות כאן? לא, אני בטח שאני מכיר בזכות הזאת. אפשר לוותר, אפשר להתפשר, אפשר להכיר ששני העמים יכולים לחיות כאן. הסיפור הזה כאילו נרטיבים מתנגשים וכאילו אין פתרון, לא מקובל עלינו וזה גם לא נכון. עיתונאים, איך יציגו את הדבר הזה? תלמדו אותו קודם כל, תלמדו שני הנרטיבים. יש על השולחן, בתקשורת העברית במיוחד, נרטיב אחד, שהוא הנרטיב הציוני. הנרטיב הערבי, הפלסטיני, לא מוכר וחבל. העניין הנרטיב האחר הוא כל כך עניין ערכי לכל אחד ואחד מכם. עניין מצפוני. אם לא תלמדו, אם לא תגיעו, אם תנסו למשש, לחקור את הנושא. אני אישית עשיתי, ואני מסיים בזה, בשנה שעברה, אחרי הריגתו של יעקוב אבו אלקיעאן באום אל-חיראן, וגם את השוטר היהודי, לקחתי, כן, עשיתי סדרה, לקחתי כל המביאים בתקשורת הישראלית, מירון לונדון ועמית סגל ודן מרגלית, לקחתי אותם לאום אל-חיראן, וכל אחד שהגיע ודיבר עם אנשים והכיר, אמר, וואו, אפילו אברי גלעד, תחזרו לפייסבוק שלו, תראו שהוא כתב, אחרי שכתב על הבדואים, גנבים ועושים טרור וכל הדברים, אמר, הגעתי וראיתי. עכשיו אני רואה את המציאות יותר מורכבת, יותר מורכבת. מה זה אומר? ירון לונדון, מי לא כתב, חברים? תלמדו, אל תמערו. אני אומר לכם, אין צדק מוחלט עם הפלסטינים. הנה, אני אומר לכם את זה. אין. כמו שבטח, בטח, אין צדק עם התנועה הציונית והנרטיב הציוני. אתם כעיתונאים, תהיו אנשים מצפוניים, ערכיים, ותלמדו את הנושא עד הסוף. אני אמרתי ביטחוני, את אמרת מיליטריסטי. ואני אומרת את זה כי זה נורא בלט לי. כי מה שאת שמעת זה מיליטריסטי. ומה שאני אמרתי זה ביטחוני. וזה לא אותה מילה. ואני אומרת את זה כי ממש ישבתי פה אל מול המילים, בעיניי, ושוב, אני אומרת את זה לכם כעיתונאים, מה שאני קוראת כשאתם כותבים, זה לא מה שאתם כותבים. זה עובר את העיכול שלי. ולכן אתם שומעים אותו אומר דברים ואותי אומרת דברים, ואני אחרי זה אבוא ויגידו, את אמרת ככה וככה, ואני אגיד, בכלל לא אמרתי, כי לא אמרתי את המילה מיליטריסטי. ספציפית אני אומרת על המילה הזו, כי זה בלט לי, כי אני לרגע הולכת להיות דוברת הממשלה, לתקשורת הזרה, ואני עכשיו, היום, ה-12 במאי, תראו, בימים הבאים אני אהיה הרבה בתקשורת הזרה, בתור אקס, כי הם צריכים טוקינג הדס, כי יש נקבה, ויש פתיחת שגרירות בירושלים, יאי, הכל בא ביחד. אני עונה לשאלה שלו, על איך היום הייתי באה ועושה, אוקיי, עכשיו אני באה ואני אומרת בכאילו, כי אני רוצה שיהיה ברור, בממשלה ההיא, חברים, כמו בממשלה הנוכחית, יש שש מפלגות שונות,
יש ראש ממשלה ממפלגה אחת, ושר ביטחון ממפלגה שנייה, ושר חינוך ממפלגה שלישית שאני אמשיך, שר אוצר ממפלגה רביעית שאני אמשיך, כאילו, הרי אתם יודעים את זה, ולכן אני אומרת גם מה זה להיות הדוברת של הממשלה, או יועצת ראש הממשלה, כי זה לא אותו תפקיד. בבוקר יצא החוצה, שר הביטחון יגיד דבר אחד, הוא גם ראש ישראל ביתנו. יצא החוצה, שר החינוך באנגלית המשובחת, יגיד משהו אחר, הוא בכלל מהבית היהודי. יצא ראש הממשלה, הוא מייצג את כולם. אני באה ואני אומרת את זה, כי עכשיו אני הולכת רגע להגיד את ה... אין לי בעיה שבאים ומבקשים ממני בסוף. אני לא יודעת בהבדל הזה בין הממשלה הנוכחית, שבתרכובת הנוכחית שלה היא מעמידה לי, אישית מירי אתגר, אגב, במסגור שלהם, אוקיי? אבל אני הייתי באה עם המסגור שלי, אני לא עושה את זה אחרת. מדינת ישראל היום... אז לא היית מעבר. שנייה, אני אתן את המסגור רגע. ממשלת ישראל הנוכחית, אוקיי? תסנעו אותי כרגע. אנחנו בחרנו אותה. כולנו פה אזרחי ישראל? זה מה יש. זאת השיטה שאצלנו גרים. בשיטה שאני גרה בה, כל עוד אני מדינה דמוקרטית, והבחירות הן רק חלק מתוכה. הייצוג שיש בתוך הכנסת זה חלק מתוכה. השיטה של הכנסת שמתוכה יוצאת הממשלה, זה השיטה שבה אני גרה. כל עוד זה קיים, ובאה אליי ממשלת ישראל ואומרת לי, בואי תייצגי את עמדות מדינת ישראל, אז אני באה ומייצגת את עמדות מדינת ישראל. לא הסכמתי עם כל, אישית, ברמה האישית של מירי, עם כל מה שהייתי צריכה להציג כל הזמן, אבל לא אני מחליטה. זה פן אחר של העיתונאות, לבוא ולהביא כלפי מעלה גם את הבעייתיות של החלטות הממשלה, להשפיע על דעת הקהל, להגיד לנו שמה שמקבלים החלטות זה לא טוב, אבל לבוא ולייצג את העמדה, אני יודעת לבוא ולייצג. עמדת ממשלת ישראל הנוכחית, בצורה מאוד ברורה, זה שבמהלך השנים, מאז ששוב, מפלגת השלטון, היא לא הייתה אז המפלגה הגדולה ביותר, אגב, ב-2009, להזכרכם, אז קדימה עדיין הייתה הכי גדולה, וציפי לבני קיבלה את הרשות להרכיב ממשלה, אבל לא הצליחה, ואז באו לבנימין נתניהו. מ-2009 ברצף, בנימין נתניהו הוא ראש הממשלה של 1, 2, 3, 4, לדעתי אנחנו בממשלה החמישית על שלושת הבחירות שהיו. ולכן, קודם כל, אני שמה בצד את בנימין נתניהו. אנחנו בוחרים מפלגות במדינת ישראל. ממשלת ישראל רוצה לבוא למייצגים של הפלסטינים, שהם אלה שנושאים ונושאים, נושאים ונותנים איתם. מי שאנחנו נושאים ונותנים איתם, זה לא החמאס, זה גם לא אגב הרשות הפלסטינית, זה עם אשף. המסע ומתן של מדינת ישראל, הייתה עם אשף שהקימו את הרשות הפלסטינית. מאותו רגע הרשות מייצגת את יהודה ושומרון, ב-12 שנה האחרונות הרשות אינה מייצגת את רצועת עזה. זה לא היה אירוע ישראלי. אני באה ומציגה כרגע את העמדה הישראלית, אוקיי? המסע ומתן עם אשף זה בדיוק בגלל הנקודה שאשף מייצג לא רק את הפלסטינים ביהודה שומרון ורצועת עזה, שהם ברובם, סליחה, שהרוב ביהודה ושומרון הם תחת הרשות הפלסטינית. הפלסטינים ברצועת עזה הם תחת החמאס, אבל אשף אמור לייצג בצורה רחבה יותר את העם הפלסטיני ואת הסוגיה המרכזית המאוד עקרנית של הפליטים. עכשיו, בזה אני באה ואני אומרת, אשף, כרשות אשף, ממש גם בשבועות האחרונים, אינה מוכנה לבוא חזרה לשולחן מסע ומתן. ישראל, אני באה ואומרת את העמדה הישראלית, אוקיי? העמדה הישראלית החד משמעית, זה שמהרגע שבנימין נתניהו נהיה ראש ממשלה, הם מחפשים כל סיבה כדי לא להגיע לשולחן. אני מנצלת על הקול שלי, זה הסוף. ולכן אני אומרת, אני את זה אייצג ואני אדבר, אחרי זה אני יכולה להיכנס לדקויות. אבל אני רוצה לדבר על השאלה שבעיניי היא הייתה בסוד הדברים והיא קשורה בעיניי לעיתונאות, זה בשני הצדדים. כשאני מסתכלת על העבר, חברים, מה אתם חושבים? שאנחנו המקום היחיד שבו יש שני נרטיבים? היה פה מנצח והיה פה מפסיד. אוקיי? התמונה היא תהיה שונה לחלוטין. עכשיו, אני באה עם תמונת ניצחון ישראלית של 1948, שב-1948, לא ב-2018, ב-1948 תמונת הניצחון שלי הייתה מאוד קשה. היא לא הייתה קלה. אני את תמונת הניצחון שלי זוכרת שלא נכנעתי לזה שרצו להשמיד אותי.
אבל התמונה היא כל כך רחוקה אחד מהשני, פה מהבחינה הזו אני וטאבה, אנחנו מסתכלים על זה בצורה מאוד שונה, ואני מגיעה לאותו מקום, אי אפשר להסכים על העבר. אתם רוצים לשבת עכשיו עם גרמנים צעירים ולדבר על איך מלמדים היסטוריה לאנשים בני 20 בגרמניה? רלוונטי להם? אני באמת, אני הולכת הצידה. ביום שני הייתי ברמת הגולן כל היום. כל הבוקר הייתי עם שני אלופים גרמנים. זה האירוע האחרון קרה ברביעי בלילה. עכשיו אני יושבת, אני כל היום איתם, זאת אומרת, הייתי איתם חצי יום, ואני מסתכלת עליהם, זה הישראליות שבי, אוקיי? אין אפס. והם שניהם בערך בני 60. אז אני מסתכלת על שניהם, הם עכשיו שניהם, אחד בזה ואחד בזה, ואני מסתכלת וחשבת, אוקיי, איפה אבא שלך היה? אני כולה פה עכשיו 2018, וזה עלה לי לראש. ולכן אני אומרת את זה, בוא נהיה ישרים, הסריטה שהוא דיבר עליה, טאבט, ושהיא כאן, בעיניי היא סריטה שהיא מפורשות חלק ממי שאנחנו, כי הסריטה הזו, שזה סריטה אחת, והסריטה השנייה שיוצאת, שפחות מתייחסים אליה בנרטיב הפלסטיני, זה השליש אזרחי ישראל, שהאבות שלהם הודחו ממדינות ערב. אוקיי? אז יש גם סריטה שם. יש כוח על זה, אני לא מסכים עם מה שאת אומרת. אתה לא חושב שזה סריטה? לא. יש סריטה בכלל. אוקיי. אז זהו, אתה רואה, על זה נאמר בנרטיב, בוא נפתח עוד דבר. והשאלה על התקשורת. אז אני, יש לכם המון דברים לדבר עליהם, כנראה לא נסכים על העבר, כנראה לא נסכים על העבר. לא, לא, אני לרגע לא רוצה. הוא חלק מהנרטיב שלנו, הוא חלק... תשמע, אני לא עומדת פה עכשיו ואומרת את הנרטיב שלי על דברים שטאבט אמר, אוקיי? שאני חולקת עליהם לגמרי. כי אני באה ואני אומרת, אני, אתם יודעים, אני גם מלמדת נרטיבים. ואחד הדברים שאני עושה זה אני לוקחת, וזה לפן גם של התקשורת חוץ, אבל בעיקר לשאלה הסמויה שאני לקחתי למקום אחר, של מי מתחיל בסיפור. חברים, מי מתחיל בסיפור? אני... אני מסכימה איתך, אני מסכימה איתך, ואני גם באה בדברים האלה, הייתי בדיון, יש את הדיונים שעושים ישראלים ופלסטינים בחול, כי אי אפשר לעשות אותם בארץ, והייתי עם איזה פרופסור מאוניברסיטת בר אילן, שישב על מול הפלסטיני, היינו שם קבוצה שלמה, ובלי בושה הוא מסתכל עליו ואומר, הפסדתם לפני 70 שנה, get over it. ככה הוא אומר לו. ואני יושבת, לעצמי, זה נכון, לא חייבים אפילו להציג את זה ככה, אוקיי? יחד עם זאת, אני באה ואני אומרת, האם אפשר לתקן, הרי יש פה עניין בפן של הצדק של לתקן את העבר. עכשיו, בזה אני באה ואני אומרת, אני עומדת פה, ואני מאוד גאה בזה שאני בת 70, ועוד לא הגעתי לגיל 70. אני מסתכלת על ה-14 במאי כיום שעושה לי גוסבאמפס בהקשר של מה זה עשה לעם היהודי, לרעיון הזה, על הדברים שהם הדברים שאנחנו לא מדברים עליהם כאן, של ההישגים של אותה מדינה. חלק מההישגים זה החייאת השפה העברית שאנחנו בכלל לא מדברים עליה, וזה אותי מטמטם. זה ששלושת הילדים שלהם נולדו פה, שמות תנכיים קשורים למורשת, בהקשר הזה של מורשת ומולדת. כי הדבר היחיד שבו אני מאוד חולקת עם טאבט, בהקשר של ההצגה שלו חולקת ממש, זה באותו הקשר שמחזיר חזרה את היהודי, והוא אמר את זה, שהיהודי כדת. כי אני הכי יהודייה בעולם, ואני לגמרי לא מגדירה את עצמי דרך הדת. אני מגדירה את עצמי דרך שייכות לעם, למורשת, לשפה, והדבר הזה מחזיר אותי לפה, וכששמים אותי, בחד מימדיות של הדת, זה הפער שבו אני באה ואני אומרת, אם לא נגשר את זה, שוב, אני לא צריכה להסכים, זה עניין של גישור, כי אני שומעת מאוד בצד הפלסטיני את הסוגיה הזו ששמה אותי יהדות כדת, ואני אומרת, זה הלב של מה שבו אני לא מסכימה איתך, אני לא רק דת. אבל בגלל זה אני באה ואני אומרת, אני ניצחתי, ואני הלכתי ובניתי מדינה, ואני לא צריכה גם להתנצל. זה הפן השני. והצורך של לבוא כל הזמן... אני לרגע אומר פה על הדברים האלה. אני ממש לא... אני לא רוצה להשוות. זה כן השוואה, אנחנו גם נעשה לנו נקבה. למה זה לא השוואה? עד היום אתם מבקשים מגרמניה להתנצל? בואו תעשו את השיח. תעשו לרגע... אני אגיד משהו אחר, בסדר? אני לעולם...
אני יהיה לכם מלא ויכוחים ובשמחה. חלק מהאתגר, ופה אני באה ואני מתחברת ובקושי, אוקיי? תדעי, זה לא יעזור, תדעי שאני לא מסוגלת לקבל השוואה על השואה. תדעי את זה. אני לא באה כרגע, אני באה ואני אומרת, אני לא מסוגלת. וכשנסעתי לדרום אפריקה פעמיים באפרטהייד וויק, למדתי שאני לא מסוגלת לקבל שום השוואה למונח אפרטהייד. זה ממעיט במה שעשו שם לשחורים, לא רק לשחורים. וכמו okay. שאני לא מסוגלת לקבל השוואה לשואה, ולמדתי בדרום אפריקה שאני לא מוכנה לקבל השוואה שישבו ויעשו את ההדמיה למולה מילה אפרטהייד, אני חושבת שאנחנו עוד לא מבינים בכלל עבורכם את מהות המונח נקבה. אבל לא נתתם לי להשלים את המשפט, כי אתם קופצים, וגם אני קופצת. אבל בגלל זה אני באה ואני אומרת, יש הבדל בטרמינולוגיה, המונח נקבה היא לא שואה, היא משהו אחר, היא נקבה. ולכן אני באה ואני אומרת, מה שהיה שואה בעיניי הוא בלי השוואה, ומה שהיה נקבה בעיניי, בתור אחת מהחוץ, הוא בלי השוואה, ועליו אנחנו לא מדברים. זה כל מה שרציתי לומר. אבל אני מדינה עצמאית, ריבונית, שמה שבעיניי הכי חשוב בהקשר הזה, ואני אסיים את מילותיי פה, ואנחנו צריכים בטח עוד מעט לסיים, אני אשתמש בספיידרמן, אוקיי? בסרט ספיידרמן, וזה מונח שאני משתמשת הרבה מאוד בירושלים, באלקוץ, שלא כולם ראו את הסרט, לא בגרסה החדשה ולא בגרסה הישנה. אבל בשלב מסוים, כשספיידרמן מגלה שהוא ספיידרמן, ויש לו דוד, אנקל בן, והדוד, אנקל בן, מת, אוקיי? לא משנה מה שנקרא בסיפור. אנקל בן מסתכל על ספיידרמן ואומר לו, באנגלית, With great power comes great responsibility. ולי יש את הפאוור. ועם זה בא great responsibility. ואני אומרת את זה בתור, זה עוצמה, חבריי העיתונאים, לא אומר שאפשר לעשות הכל. זה נכון לשני הצדדים. בעוצמה, ההפך, יש בעיניי המון אחריות. האחריות הזו זה לדעת ולשים באמת מהמגבלות, אוקיי? אל מול כל הצדדים. ואני אומרת את זה על עצמי כי אני מכירה בזה שאני בעלת עוצמה רבה. רוב הישראלים בנרטיב הישראלי, וזה עלה פה מהצד, זה לא עניין רק של הסריטה של השואה, אבל רוב הישראלים, אנחנו מסתכלים, זה מה שאמרתי לכם על מסגור, אנחנו לגמרי לא חושבים על עצמנו בתור בעלי עוצמה. אנחנו מסתכלים על עצמנו בתור אלה שנרדפים ועדיין וקטנים, הרי זה עניין של זוויות ומסגור. ובעיניי זה המודעות לדבר הזה שיכול לשנות קצת את המסגור עצמו, כי ההבדל בין הפנים לחוץ בנרטיב הוא בדברים האלה. כלפי פנים, אם אני עכשיו לא אהיה ביטחונית אל מול השאלה על המיליטריזם, אם אני לא אהיה ביטחונית כלפי פנים, אז אזרחי מדינת ישראל ירגישו חולשה, אז אני צריכה להיות חזקה איתה. וכשאני הייתי מדברת לתקשורת החיצונית, והייתי באה עם חמלה על הצד הפלסטיני, היו באים אליי הישראלים ואומרים, איך את מרחמת על הצד השני? אמרתי, כל מה שעשיתי זה שהבאתי את זה, שאני חושבת שנורא חרה להיות בעזה, רוב האנשים פה לא היו בעזה, אוקיי? אני אימא לילדים, אני חושבת שמלחמה זה דבר רע, להבדיל מכולכם, הייתי אלוף משנה בצבא, חיל מודיעין, כמן חטיבה, כמן אוגדה, הייתי במלחמה אחת, מלחמה שנייה. אין מלחמה יפה. האתגר הגדול שלי מהבחינה הזו, ת'אבט, בהקשר של הנקבה, זה שהנקבה מתואר בלי ההקשר של המלחמה שהייתה בתוכה. ולכן קשה לי, כי הייתה מלחמה, וניצחנו במלחמה, והנקבה היה בתוך המלחמה. וברגע שמנתקים את ההקשר ומדברים רק על הקטסטרופה שקרה לעם, בלי ההקשר של אותה מלחמה שהייתה בתוכה, אז אני בתור ישראלית לוקחת צעד אחורה ואומרת, סליחה, קצת אחריות, הייתה איזו מלחמה קטנה, ונכון ניצחנו בה, אבל עם אבדות עצומות, וזה נכון גם שהיה לא רק דיר יסין, והיו עוד מקומות לגמרי, אבל זה בתוך מלחמה. מלחמה זה לא דבר יפה. גם כיבוש זה לא דבר יפה. זהו. זהו, אני דיברתי. חבריי, אנשי התקשורת הצעירים, אני רוצה לפנות תשומת לבכם,
אני יודע שכאן אני לא יכול לקטוע את מירי, זה נרטיב הממסדי הישראלי, שזה מה שקיים, ויש לנו את הנרטיב שלנו, שני נרטיבים מתנגשים, אבל שימו לב, ניצחנו, המילה ניצחנו, כמה חזר, כן, תודה רבה שניצחנו, עד ההפסד הראשון, אז נחכה, עד ההפסד הראשון, אוקיי? לא, אנחנו לא נחכה עד ההפסד הראשון, בואו נחשוב, כי מה קורה? מה קורה חברים? ישראל ניצחה בכל המלחמות, אבל הסנס אוף סקיוריטי של הישראלים הוא דאון, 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 פחד, פחד, פחד. מדינה כזאת מעצמה עם נשק גרעני ומפחדת עדיין, אחרי 70 שנה. סטנה שווי, סטנה שווי. לכן אני פונה אליכם, אני פונה אליכם, היינו בעזה, 8 פעמים, מלחמות מ-1956. אני לא איש ביטחון. ועדיין הסיפור של עזה קיים והוא עוד יתקיים. כל עוד אין צדק לתושבי עזה, עוד יתקיים. עד שזה אינטרס שלנו, יהודים ופלסטינים, למצוא פתרונות לבעיה. מה שקורה היום, שממשלות ישראל כל כך רחוקות, כל כך לא רוצות שלום, כל כך לא רואות את האחר, שהוא הפלסטיני, כל כך מדכאות, יותר מסוכן מאפרטהייד. מה שקורה בעזה, הרעבה של אנשים, גם חמאס אחראית עליו, גם אבו מאזן, גם מצרים. אלא אני אבו חמאס, אבל יש לך, ערפאת רצה שלום ולא עשית אותו שלום. רק רגע, לכן אני פונה אליכם כצעירים, תלמדו, אל תקבלו את הנרטיב הפלסטיני איך שהוא מוצג על ידי עדי אחרים. תהיו מצפוניים, לא יותר מזה, תהיו מצפוניים, תסתכלו על הצד האחר. זה המסר שלי גם לעיתונים הערבים הפלסטינים, תסתכלו. אני למשל לא מוכן לקבל, אני רוצה להסכים עם מירי בזה, לא מוכן לקבל שום השוואה לשואה, לא הנכבה ולא דברים אחרים, אוקיי? וחבל שאנחנו הפלסטינים מכניסים את עצמם למקומות כאלה, כמו ההצהרה המטומטמת של אבו מאזן, אוקיי? אני חושב שאנחנו גם ממשיכים לעשות טעויות. אי אפשר להגיד שרק היהודים לא בסדר, והיהודים עושים טעויות וישראל עושה טעויות. אנחנו גם עושים טעויות. צריך לקחת אחריות על הטעויות שלנו. תודה רבה. תודה רבה. מרי וטלי, חברים, המון חומר.